שלום, ננסה להוכיח את סעיף ב' הפעם. הוכיחו כי המרחב R טאו אינו מטריזבילי. נניח בשלילה שהוא כן מטריזבילי, אז האוסדורף, ונגיע לסתירה. נניח בשלילה R טאו מטריזבילי, ולכן האוסדורף, ולכן נבחר x שווה 0, x שווה 0, זה לא חשוב אפילו. נבחר שתי נקודות x שונה מ-y, וניתן להפריד ביניהם באמצעות שתי קבוצות פתוחות זרות שהן סביבות של x פסיק y בהתאמה, ניתן להפריד מהם איזה שתי קבוצות פתוחות זרות, שתי קבוצות v פסיק u פתוחות זרות סביבות של x פסיק y בהתאמה, מראה x ב-v, y ב-u, כלומר ב-v, v חיתוך u שווה הקבוצה הריקה, אין להם משהו משותף. עכשיו בתור v יכול להיות עוד דברים, בסדר? אבל מה לא יכול להיות בו? לא יכול להיות בו y, כי אין להם את אותו, כי זה חיתוך. כלומר, במשלים של c, u כן נמצא, כי במשלים של vc, החיתוך כן, y כן נמצא. לכן, כל u נמצא, כי כן זרות. לכן vc מכיל את u. מפה נובע, וגם vc חסומה מהגדרה של פתוחה. ולכן u גם חסומה, כי היא תת קבוצה שחסומה. ולכן u חסומה, וגם uc חסומה, זה סימן וגם, גם uc חסומה, ולכן נסתכל על u ייחוד uc, היא גם חסומה, אבל u חיתוך קומפלמנטרי שווה ל-r בכל המרחב, ולכן r חסומה, סתירה, כי r אינה חסומה, ולכן r טאו אינו מטריזבילי. בסדר. החלק הכי קשה בהוכחה זה החלק הזה, השייכות. ותחשבו על זה כקבוצת נקודות שיש קבוצת נקודות u. עכשיו בואו נסתכל על כל מה שהוא לא v, פה הדבר הזה.
בסדר? ואמרו לנו שזה חסום גם. עכשיו, U הוא חייב להיות בתוך הדבר הזה. בסדר? כי אם הוא לא בתוך הדבר הזה, אז בתוך V. וזה לא אפשר. כי אמרנו שהחיתוך שלהם ריק. נדרות. זהו. זה היה בשלילה. וזה היה לפי תנאים. תודה רבה. סוף דבר.